בשבילי את חברה מופלאה, שלא משנה מה, אני יודעת שתמיד אפשר להתקשר, לדבר איתך, לשמוע את העצה שלך. את משפחתית בצורה מדהימה, אימא מופלאה. ומאחלת לך הרבה מזל טוב, כיף, תהני, בכל הדברים שאת עושה, בכל המיוחדות שלך. ותמיד כיף, כיף שאת חברה שלי, זכיתי. דינוש, בשבילי את מייצגת את העולם היפה, התמים, החכם, החד, את לב ענק. את מלמדת אותי כל פעם מחדש על נתינה ועל גבולות. ואני אוהבת אותך אחות, ואני רוצה לאחל לך שנה פתוחה ומדויקת, ועם בריאות הגוף והנפש, ושתמשיכי ככה עם הניצוץ הזה בעיניים שלך, הילדי הזה, ושיהיה שנה מהממת. אני אוהבת אותך. הנה את נקודת אור בחיים שלי, את מלאה באהבה ומילית אותי בזכות להיות חלק מהחיים שלך. תודה שאת חלק מהחיים שלי, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שפע של בריאות ואהבה ואושר ושמחה, ושכל חלום שיש לך בלב או בראש או במחשבה יתגשם על הצד הנכון והטוב ביותר עבורך. הנה בשבילי החברה הכי טובה שלי, ואני מאחלת לה שנה של לידות בכל התחומים, גם הלידה הקונקרטית וגם לידה מקצועית בתחום שהיא רוצה בהיפנוברטינג. אני חושב שאני אוהבת אותך מאוד, דינה. דינה בשבילי אדם של אהבה, נתינה, חופש. אני מאחלת לך קודם כל לידה בריאה וקלה ושיקום הגוף מהיר, ושתמשיכי להיות מחוברת לעצמך, למי שאת, גם בתקופה הלא פשוטה הזאת, ולהיות מחוברת לאימהות החדשה. דינה היקרה, אני מאוד אוהבת אותך, ואת בשבילי ממש דוגמה לבן אדם תמים וישר ומקסים ואוהב אדם ואכפתי, ואני מאוד שמחה שהכרתי אותך. ותמיד אנחנו באותו ראש בכל מיני נושאים. וזהו, שנמשיך להיות ביחד, בקשר. בוא משפחה, ושיהיה לך שנה טובה ומהממת ומקסימה, וכל מה שתרצי, ולידה קלה והרבה נחת מהילדים. דינה בשבילי היא הזוג שלי, מתמיד, מאז ומתמיד, דנה ודינה, והיא הלב שלי, ותמיד תמיד מי שאני יכולה להתייעץ איתה בכל דבר, ואני יודעת שהלב שלה יהיה פתוח והיא תעזור לי, ותמיד אני אעזור לה. אהובה שלי והלב שלי. זו דינה בשבילי, חלק ממני לשבילי. אז דינוש, את בשבילי סוג של שפיות בעולם מטורף. אני לא אשכח בחיים את הפעם הראשונה שפגשתי אותך בפעילות הראשונה של החינוך הביתי. אז את ממש אשת מעשה. ואני מאחלת לך שתמשיכי לעשות את הדרכים, את הדברים בדיוק בדרך שלך, ולקטוף את הפירות של כל העשייה שלך. ואני אוהבת אותך המון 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 המון. תמשיכי ליהנות מהילדים שלך ומהמשפחה שלך ומהחברים וכל מי שעוטף אותך. אוהב אותך ומלא מזל טוב. דינה בשבילי התודה הכי טובה שיש בעולם. אני אוהב אותה מאוד, יש לה לב ענק. אני תמיד נהנה לבלות איתה, לשבת איתה, לדבר איתה. ומאחל לה להמשיך להיות מאושרת, כמו שהיא עכשיו ואפילו יותר. דינה בשבילי היא הדודה האהובה, שתמיד דואגת ותמיד אפשר לסמוך עליה, שתעשה הכל בשבילך ומה שאתה מבקש, ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם ושתמשיכי לסמוך תמיד. בשבילי חברה שאפשר לסמוך עליה, שתמיד תהיה שם עם מילה טובה, מחזקת ואוהבת. דינה אהובה, אני מאחלת לך שתמיד תמיד תמיד תשמחי ותחייכי ותראי את הטוב כמו שאת תמיד רואה. הרבה אהבה. דינה בשבילי חברה טובה שהכניסה אותי לתוך המשפחה שלה ותוך הלב שלה, ופשוט מדהימה, לא הכרתי אנשים כמוה. ואני מייחלת לך שתמיד תשמחי ותחכי ושיהיה לך הרבה נחת מילדים ולידה קלה והמון מזל טוב וכל טוב. דינה בשבילי היא אחות הקטנה והחמודה למשפחת חמולה תורג'מן ירדן, והיא האחות המלאך. ומה אני מאחל לה? שתמשיך להיות מלאך ותמשיך ליהנות מהחיים ולהפיץ אור,
ואני בשם כל משפחת ירדן, חיבוק גדול והרבה אהבה, אוהבים אותך מאוד דינה, את מקסימה. דינה בשבילי היא הדודה המגניבה, שתמיד מביאה לי איפור ולהקים, ועושה איתי כיף, ומספרת לי על סיפורים, וככה לבוא לעשות לבייביסטר על הילדים, זה נורא כיף, והם חמודים. אז דינה, אני אוהבת אותך, ומזל טוב, ותמשיכי להפיץ את האור שלך. זהו. דינה בשבילי היעלום שבכתר, זה משהו משהו. אני אוהב את המאממת, היא חמודה, ואני מאחל לה שתמשיך להיות ככה, לידה קלה ואושר, ורק טוב שיהיה לה. זהו. דינה אחותי היקרה, מזל טוב. יום הולדת שמח, אושר באושר, שמחה ויושר, שיהיה לנו מלא מלא כיף. דינה יקרה, אני מאחלת לך המון מזל טוב. אמרו לי להגיד מה את בשבילי, אז בשבילי את בן אדם חייכן, תמיד באנרגיה טובה וביצועיסטית ואימא למופת, ואני לומדת ממך הרבה, ואני מאחלת לך שתמשיכי להגשים את הייעוד שלך באימהות, וש תמשיכי לחלום ולהגשים, ותהני מהמשפחה, מהחברים, וגם מזמן לעצמך ולטפח ולאהוב את עצמך. את מפעל הפיס שלי, הגעת בדקה האחרונה, ובלעדייך אני לא יודעת איך היו הנראים החיים. מזל טוב ליום הולדת 40. הנה בשבילי, הבת שחסרה לי, היא הייתה באה אלינו המון, שהייתה נערה, והרגשתי כאילו יש לי בת, ואני מאוד אוהבת אותך דינה, ומאחלת לך המון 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 שנים טובות וכיף עם הילדים הנהדרים שלך. דינה בשבילי היא מלאך, היא בחורה הכי חכמה בעולם, הכי כיף להתייעץ איתה, היא ענקית ואני שמחה שהכרתי אותה, ודינה אני מאחלת לך את כל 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 הטוב שבעולם, שיהיה לך לידה הכי קלה, ותמשיך לגדל את הילדים שלך בנחת וכל המשפחה, ושכולכם תהיו מאושרים ותהיו בריאים, וזהו. דינו שאהובה שלי, מאחלת לך המון שנים של שמחה ואושר, כיף לי שאני לידך, ליד המשפחה היפה שלך, אוהבת אותך מלא. מזל טוב אמא, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, שיש לך לב של זהב, את לא מפסיקה להתאמץ רק בשבילנו, שיהיה לך יום הולדת שמח. מזל טוב, יהיה לך המון הפתעות. רגע, דברי. אמא היקרה שלי, אני אוהבת אותך מאוד, את הנשמה שלי, אני אוהבת אותך. יום הולדת שמח, ביי. הנה קוקי שלי, את התור שלי בעיניים, נשמה תאורה, ובהירה תאורה, אדם נקי עם נשמה נקייה, טוב לב, אין לי מילים לתאר איך אני אוהב אותך, ממש בשר מבשרי, ואני מבקש רק מבורא עולם ש לשמור עלינו, על הילדים שלנו, שיהיה לך הרבה בריאות ואושר איתנו, עם כולנו ועם הילדים שלנו, שנהיה בריאים ומאושרים. דינה, את מהממת, אחותי היקרה, הקטנה והגדולה, את הכי גדולה, תמיד דואגת לכולנו, תמיד אפשר לסמוך עלייך, אין כמוך בעולם, אני מאוד מאוד אוהבת אותך, מאחלת לך כל האושר בעולם, שתהיה לך לידה קלה, שיבוא עוד תינוק מדהים כמו כל התינוקות המדהימים שלך, אוהבת המון. היי דינה אחותי היקרה, אני אוהב אותך, אני מאחל לך כל טוב, שהלידה תעבור בקלות ושההריון יעבור בקלות ושהזוגיות והמשפחה יהיו הכל בסדר ומעולה, אז המון המון אהבה. דינה בשבילי דודה מקסימה ודואגת, ואני מאחלת לה הרבה מזל טוב ויום הולדת שמח. דינה בשבילי היא דודה מקסימה, ואני מאחלת לה יום הולדת שמח.